ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. אנחנו נמצאים בסוף מרשות משפטים, כן? אז כאן כתוב שמשה מספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. והמשך חוכמה עומד כאן על נקודה מסוימת, נקודה יסודית, ובואו נראה את הדברים. אחר כך אני רוצה לראות עוד קטע שהוא מאוד מעניין בקשר לכתיבת התורה. ואנחנו, טוב, אבל בואו נתחיל קודם כל בקטע אחד, נעשה אותו זריז יותר, ואני רוצה עוד להספיק בעיקר את הקטע השני, ואנחנו גם צריכים לסיים היום קצת מוקדם, אז אנחנו נתקדם. דע, אומר המשך חוכמה, דבני נוח הוזהרו על הדינים, ושיטת ראשונים דהו נימוסים שדעת האדם נותן עליהם. נסביר. בני נוח מצטווים על הדינים. אחד משבע מצוות בני נוח, שבני נוח יצטוו על הדינים. מה הם הדינים שנצטוו עליהם בני נוח? מה? כן, אבל מה הם הדינים? יש ויכוח גדול בין הראשונים בעניין הזה. מדברי הרמב״ם נראה שמצוות דינים שניתנה לבני נוח, זה שהם צריכים לדון את שש המצוות האחרות. הרמב״ן לעומת זה מסביר שמצוות דינים שניתנה לבני נוח, זה שחייבת להיות להם מערכת משפטית שמסדרת להם את סדרי החברה. מובן? צריכה להיות להם מערכת משפטית כזאת, ספר חוקים, מערכת חוקים כזאת שיכולים. זה מה שהמשך חוכמה קורא לו כאן, נימוסים שדעת האדם נותן עליהם, כללי התנהגות של חברה. אי אפשר לחברה בלי מערכת חוקים שאומרת לנו כיצד, מה הם הכללים שבהם חברה הזאת יכולה להתקיים. אז בני נוח הוזהרו על הדינים, וברור שהדינים, החשיבות לשמור על הדינים זה החשיבות של מה, זה הדברים שמקיימים את החברה כחברה. כן, החברה כיחידה יכולה להתקיים רק אם כל מרכיביה של החברה ישמרו על מערכת הדינים. זה מה שמסתבר. אבל לחוף ולרדות על חוקי התורה ונדריה הוא רק מצד שכל ישראל ערבים זה בזה. ואם יעבור אחד, הוא מזיק לחברו ולכלל כולו. זה אומר לנו כאן, שמה שקשור לאותם דברים של בן אדם לחברו, של סדרי החברה, אז ברור שחברה צריכה להיות מעורבת בזה, וצריכים אנשים מן החברה, שופטים כאלה שיכפו וידאגו שהחברה תשמור את הכללים, כי אם לא ישמרו הכללים, איש את ראו חיים בלו. אבל אם מדובר על זה שחוקי התורה, אדם לא שומר שבת, הוא אדם אוכל חזיר חלילה, הוא אדם זה, הוא אומר, זה לכאורה, זה עניין פרטי של כל אחד, כן? אבל לחוב ולרדות על חוקי התורה ונדריה הוא רק מצד שכל ישראל ערבים זה בזה, כיוון שכל ישראל ערבים זה בזה, ואם יעבור אחד הוא מזיק לחברו ולכלל כולו, נמצא שגם כשאדם אוכל חזיר זה לא בעיה שלו אלא בעיה גם שלי, ולכן בית דין יכולים לכפות גם על הדברים האלה. בזה יש לבית דין ולחוף ולשפוט העובר את מצוות השם יתברך, דבלו זה אין זה מראוי שיתערב אחד במה שיש לאדם ממקונו. לא ראוי, מה אכפת לי מה הוא עושה בבית שלו, זה עסק שלו ולא שלי לכאורה. רק בגלל כל ישראל ערבים זה בזה, אז כמובן אכפת לי גם מה שהוא עושה ברשות הפרט שלו, למרות שזה מדובר במצוות שבין אדם למקום, במצוות שבין אדם לחברו. כבר אמרנו שברור שחברה זה מה שמקיים את החברה, כן? אלא שהחידוש הוא שבגלל כל ישראל ערבים זה בזה, אז יש חשיבות גם למה שאדם עושה ברשות הפרט שלו, כי מה שעושה בבית שלו זה משפיע על כולנו. לכן מקודם אמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה, ולא קיבלו עדיין המשפטים, כן? משה מסר להם את כל דברי השם, כן? אבל בהתחלה הם לא קיבלו את המשפטים.
למה? כן? כי המשפטים זה הבן אדם לחברו. כן? אז כל עוד אין לכידות או אין ברית שקושרת את החברה כחברה, הם מקבלים את דבר השם. אבל כי זרק אדם על העם להכניסן בברית, כמו שדעת אמרת במחילת היתרו, אמר להם אתם קשורים, ענובים ותפוסים, וזה ספר הברית. הברית זה מה שיוצר את קם ישראל כקבוצה אחת. אז שקרתו כל ישראל יחד, אז יש כבר ערבות. לכן אמרו כל אשר דיבר השם בין הדברים, בין המשפטים נעשה. שעובר מצוות השם, מי שעובר על מצוות השם, אחרי הברית, אז מי שעובר על מצוות השם, אותה מצוות שבין אדם למקום. שעובר מצוות השם, הוא גדר בין אדם לחברו. גם הבן אדם למקום, לאחר כל ישראל ערבים זה בזה, אז גם הבן אדם למקום הוא בן אדם לחברו, כי שמזיק לכלל. זה מובן? זה מה שהוא אומר כאן. זה הקטע שלנו. אז בקטע שלנו מדבר איתנו על כך שבעצם באחר שכל ישראל ערבים זה בזה, אז יש לנו גם הבן אדם למקום הופך להיות בעצם בעם ישראל בן אדם לחברו. מובן? כמובן קיים גם הכיוון ההפוך, כן? שגם הבן אדם לחברו, כשמדובר בתורה, כן? אז גם בן אדם לחברו הוא בן אדם למקום, כי הקדוש ברוך הוא קובע לנו כללי התנהגות שבין אדם לחברו, כן? כי הקדוש ברוך הוא אומר לא תיקום ולא תיטור, זה אמנם בן אדם לחברו, אבל זה אם אדם נוקם ונותר, הוא עובר בן אדם למקום, מובן? אבל פה העיקר הדגש של המשך חוכמה הוא לשים לב על הנקודה הזאת, כן? שהנימוסים אצל בני נוח זה רק נימוסים שקשורים לתחומי בן אדם לחברו, כן? אבל כל מה שקשור בן אדם למקום או עבירות, מה כל אדם עושה בביתו הפרטי, זה לא אמור להיות אכפת לבני נוח, כן? אבל בעם ישראל ברגע שיש כל ישראל ערבים זה בזה, אז יש לנו אחריות קולקטיבית, ולכן חשוב גם להקפיד על כך שאדם לא יכול להגיד אני זה ביני לביני, כי עם כל פעולה כזאת היא מזיקה לכלל, ולכן הוא צריך להיות זהיר גם בבן אדם למקום, גם מצד הזווית של הנזק שהוא גורם לחברה בכללותה. טוב, יש פה מה להאריך, אבל אנחנו נעצור כאן בנקודה הזאת וניגש לפסקה אחרת. בפסקה הבאה כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אומר למשה עלה אליי הערה, כן? בסוף פרשת משפטים ממש ממש בסוף, ואתנה לך את לוחות האבן בתורה ומצווה אשר כתבתי לאורותם. וכאן הקושי בפסוק הוא ברור, כן? ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם. מה זה אשר כתבתי? התורה כבר כתובה? זה מה שמתכוון? מה היא אותה תורה שכבר כתובה בשלב הזה? מובן? ועל זה הוא עומד כאן. אשר כתבתי, כן? לא ייתכן, אומר המשך חוכמה, על התורה והמצווה. ועיין בשבם. והדגש הוא כמובן, במתן תורה, עדיין לא ניתנה התורה והמצווה כולה בכתב. כך מסביר הרשבם. כי את כתיבת התורה אנחנו מוצאים בסוף התורה בילך והזינו שם אנחנו מוצאים את כתיבת התורה ויכתוב משה וכו', אבל עדיין התורה לא כתובה, ולכן מה זה אשר כתבתי? וכאן המשך חוכמה מציע שני דברים בנוגע לכתיבה הזאת, שני מהלכים שהם מהלכים בעיניי מהלכים נפלאים. הדבר הראשון שהוא אומר כאן, ונראה, דאלמלא ניתנו תורה, היו למדים צניעות מחתול, גזן מנמלה, ואריות מיונה, דרך ארץ מתנגול וכו'. לכן אמר אשר כתבתי, בספר הטבע אשר יצרתי, שזה ספר של השם יתברך היוצרה. פירוש נפלא מאוד.
איפה זה כתוב? בטבע הבריאה. יש דברים שהם כתובים, כל, אתה מסתכל על הבריאה, אתה מסתכל, זה הגמרא במסכת עירובין שאומרת, אלמלא ניתנה תורה, אם מלמדים צניעות מחתול, גזל מלמלה וכו', כל הדברים האלה, זאת אומרת, אותו מוסר טבעי שקיים, כן? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שהבריאות מתנהלות בו בצורה של מוסרית מסוימת, והדבר הזה כביכול כאילו, בזה שהתורה, הקדוש ברוך הוא יברא את החתול ואת הנמלה ואת זה, הוא בעצם כתב שם תורה מסוימת. זאת תורה כתובה. כתבתי איפה? בבריאה. כשהקדוש ברוך הוא ברא, אתה מסתכל בבריאה, אתה רואה את התורה הכתובה הזאת. היום יסודי ביותר. אבל הוא הרבה יותר עמוק כשהוא מגיע לנקודה נוספת שהוא אומר בהמשך. ולפי דברי ריש לקיש בריש ברכות, הגמרא בברכות אומרת כך, בדף ה', אמר רבי שמעון בן לקיש, מהי דכתיב ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה? אומר ריש לקיש, לוחות אלו עשרת הדיברות. תורה זה מקרא, והמצווה זו משנה. אשר כתבתי אלו נביאים וכתובים. לאור אותם זה גמרא. מלמד שכולם ניתנו למשה בסיני. כן? אז כל זה, מה זה, בשלב הזה, כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, הוא אומר לו, ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם, בשלב הזה, הפשט, לוחות זה עשרת הדיברות, מילא, מבינים. תורה זה מקרא, נניח, כן? זה עדיין גם כן, קשה להגיד שהתורה כבר כתובה, כי חלק ממנה הוא בכלל לא מתרחש, כן? בסדר, אבל נניח. והמצווה זו משנה. אז המשנה כבר נמצאת עכשיו? הרי המשנה יבואו חכמים ויגידו אותה, נכון? אשר כתבתי אלו נביאים וכתובים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא תעלה אליי, נתן לך את הנביאים והכתובים. כתבתי. להורותם זה גמרא, גם הגמרא כבר קיימת, הכל קיים. מלמד שכולם ניתנו למשה בסיני. זה כמובן מזכיר לנו את מה ש... אנחנו מכירים כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, הכל כבר נאמר למשה בסיני. אז מה הפשט כאן? ברמה הפשוטה אפשר להגיד שכן, הקדוש ברוך הוא יודע מראש את כל מה שעתיד להיות, כן? ולכן הוא כבר מראש יכול לספר למשה, תדע לך, אני יכול להגיד לך מה זה, ויש גם כאן ממש תלמיד ותיק עתיד לחדש, אני יכול להגיד לך את כל החידושים, הכל תקבל כבר עכשיו את הכל, נכון? אפשר לפרש כך. זה לא אמור להפתיע אותנו שהקדוש ברוך הוא יודע את הכל, ויכול כבר עכשיו לגלות לנו את כל מה שעתיד להיות כתוב בתורה, ובנביאים, ובכתובים, ובמשנה, ובגמרא, וכל דבר. בסדר. אבל המשך חוכמה אומר פה דבר עצום. תקשיבו היטב למה שהוא אומר כאן. ולפי דברי ריש לקיש בריש ברכות, הכוונה... על אשר כתב השם בנשמות כלל ישראל, שכל אחד קיבל חלקו מסיני, והוא כתוב על לוח ליבם חרוטה במקור נשמותיהם, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, זהו גמרא. אומר המשך חוכמה, בעצם, כל יהודי, עד סוף כל הדורות, אתה יושב בבית המדרש ולומד, ותוך כדי שאתה לומד עם החברותא שלך, אתה אומר איזה חידוש. ואתה חושב, הנה, יצרתי כאן משהו, הרגע הזה. אומר המשך חוכמה, הדבר הזה כתוב על לוח לבך, הוא כבר כתוב שם.
ואת הקדוש ברוך הוא כתבתי לראותם, הוא כבר כתב על לוח ליבותיהם של כלל ישראל לאורך כל הדורות. אותה תורה שבעל פה שבני אדם אומרים היום ומחדשים כל מיני חידושים, הכל כבר כתוב, וכתוב הכוונה היא חרות על לוח ליבם. זאת הנקודה, הנקודה מדהימה בעוצמתה. הכוונה על אשר כתב השם בנשמות, כתוב בתוך הנשמה, כל יהודי כתוב לו בנשמה שלו. בנשמות כלל ישראל, שכל אחד קיבל חלקו מסיני, תן חלקנו בתורתך. החלק של כל אחד בתורה כתוב בשורש נשמתו, כתוב בנשמה שלו, חקוק על לוח ליבם, והוא כתוב על לוח ליבם חרוטה במקום נשמותיהם כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש. אני לא יודע, איך אפשר לא להתרגש מהדבר הזה. זה להגיד לנו שבעצם הקדוש ברוך הוא קבע את כל זה. כן. גם את זה הקדוש ברוך הוא יודע. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא יודע שיש גרים? ששורש נשמתם שם? גם הם, גם הנשמה שלהם כבר כתובה. גם זה כבר כתוב. כן? אני עכשיו תשתולך לשאול שאלה. שאלה אחרת. ומה עם הבחירה החופשית? אם הכל כבר כתוב, מי אומר? אומר המשך החוכמה, ממשיך. והנה בברכות כתוב, אשר כתבתי זה נביאים וכתובים. פירוש. דאמרו בנדרים פרק ג', יש גמרא במסכת נדרים דף כ"ב, שאומרת ככה. כי ברוב חוכמה, רוב כעס, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב, מכירים? פסוק בקהלת, בסדר? אז כתוב שם ככה, כי ברוב חוכמה רוב כעס, אומרת הגמרא על הפסוק הזה, שאלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה בספר יהושע בלבד. דהיינו לולי החטאים, אז היה רק חמישה חומשי תורה בספר יהושע. לא היה, כל הנביאים הכתובים זה תוצאה של החטאים, נכון? אם תיקחו את ספר שופטים וכל זה, מה יש לנו בכל הספרים האלה? שעם ישראל חוטא, ולכן יש נביאים שבאים להזהיר אותם וכולי. כל מה שקורה זה הכל בגלל החטאים. אם עם ישראל לא חוטא, לא צריך לכתוב שום דבר, הכל מסודר. אני רוצה להוסיף. אלמלא חטאו ישראל לא ניתנו להם אלא חמישה חומשי תורה וספר יהושע בלבד. אז אני רוצה להוסיף ברשותכם עוד דבר אחד. אני רוצה להגיד ככה, שאלמלא חטאו ישראל לא ניתנו להם אלא חמישה חומשי תורה וספר יהושע לא כספר נפרד, אלא ספר יהושע כחלק מן התורה. כי תפקידו של משה היה כפול. בוצעך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על הר זה, לתת תורה לעם ישראל, אבל תפקידו של משה במקור לולי החטא מה היה אמור להיות? גם והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי, גם הכניסה לארץ ישראל. כל מה שעם ישראל לא נכנס לארץ ישראל בתורה זה בגלל החטאים. אז אלמלא חטאו ישראל לא נתנה, למה ארץ ישראל אומרת, סליחה, למה ספר יהושע, הגמרא אומרת שם במסכת נדרים, מפני שערכה של ארץ ישראל הוא, כי ברור שארץ ישראל היא גם לולי החטא, אבל לולי החטא ארץ ישראל לא הייתה ספר יהושע, אלא לולי החטא ארץ ישראל הייתה תורה, הייתה של משה, לא של יהושע. רק בגלל שמשה חטא, כן? גם אתה לא תבוא שם, יהושע הוא העובר לפניך, הוא... כל מה שיהושע עושה את ארץ ישראל זה בגלל שמשה לא יכול להביא אותם לארץ. בגלל שחטאו ישראל. אבל ארץ ישראל היא חלק אינטגרלי של התורה, היא צריכה להיות חלק מהתורה. על כל פנים, אז הנביאים והכתובים, ודאי כל מה שמספר שופטים ואילך, כן? זה תולדה של החטא.
אלמלא חטאו ישראל לא היו כל הדברים האלה. אם כן, קודם שחטאו לא היה ביכולת הכתב להראות לשום נברא. שידיעתם מכריחה בחירה. רק אשר כתבתי, השם יתברך בעצמו, שידיעתו אינה מכרחת לבחירה, כדברי רבנו הרמב״ם, שידיעת השם יתברך אינה כידיעת הנבראים, שהיא עצמותו, ואינה מתוספת עליו ודוק. כאן המשך חובה אומר קטע שכבר דיברנו עליו בהזדמנות קודמת, נדמה לי בפרשת וירא, הזכרנו את זה, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו, והזכרנו את הסוגיה הזאת של הידיעה והבחירה, אתם זוכרים? אז זה גם כאן פחות או יותר הוא חוזר על אותו רעיון, והרעיון שאומר המשך חוכמה הוא הרעיון הבא. יש מתח קשה בין ידיעה לבחירה, ברגע שהשם יודע לכאורה לא מתאפשרת בחירה, כן? אומר המשך חוכמה, הפתרון לשאלה הזאת הוא, כך הוא מבין את הרמב״ם, דברי הרמב״ם בלכות תשובה שם כשהוא עוסק בשאלה הזאת, כן? אומר המשך חוכמה, אגב מי שירצה יוכל לראות גם את דבריו של המשך חוכמה בספרו על הרמב״ם, לא כאן פירושו לתורה, בספרו על באור שמח, בספרו על הרמב״ם הוא בלכות תשובה, שם הוא מרחיב את הלדון בנקודה הזאת, והנקודה שהוא מבקש בעצם לומר כך, מה שהשם יודע בינו לבין עצמו, כן? כל עוד הוא לא מגלה, כי הידיעה של הקדוש ברוך הוא היא חלק מהווייתו. אצל בני אדם יש האדם ויש הידיעות שלו. והאדם והידיעות שלו זה שני דברים, כי האדם יכול לדעת, יכול שלא לדעת. אתמול לא ידעתי דבר מסוים, אני היום יודע דבר מסוים. אבל גם אתמול הייתי, נכון? אז מה זה אומר? שהידיעה היא דבר נפרד ממני. אצל קדוש ברוך הוא הידיעתו והוא זה דבר אחד, כן? אז לכן הידיעה שלו היא לא מכריחה את הבחירה, כי עדיין מאפשרת בחירה. אבל ברגע שהידיעה שלו יוצאת ממנו, כן? והוא אומר אותה לנביא כלשהו, אומר אותה למישהו, כן? ברגע שהיא יוצאת כביכול מפיו של הקדוש ברוך הוא והיא נודעת בעולם, אז היא כבר קבעה עובדה. ואז כבר אין בחירה. זה יכול להדיר את הבחירה. זה שהקדוש ברוך הוא יודע בעצמו ולא אומר לאף אחד, כן? זה עדיין לא סותר את הבחירה. מה סותר את הבחירה? לכן אומר, המשך החוכמה גם שם, כי ידעתי, הוא אומר, הקדוש, התורה מספרת לנו שהוא לא אומר לאברהם, אני יודע שאתה תעשה, הוא לא אומר לו, אני מדבר איתך, כי אני יודע שאתה צווה את בניך. למה? כי ברגע שהוא יגיד לו, שאני יודע שאתה צווה את בניך, כבר לא תהיה לאברהם בחירה חופשית, לצוות את בניו, ולהוליך אותם בצדקה ומשפט, בדרך השם לעשות צדקה ומשפט. רק הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, הוא אני יודע. גם כאן אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משך חוכמה, אומר הקדוש ברוך הוא, אשר כתבתי, אני כתבתי. כן? בינתיים הכתיבה הזאת ידועה רק להשם, לא ידועה לאף אחד. כן? ולכן עדיין יש בחירה חופשית. אבל גם כשיש בחירה חופשית, הקדוש ברוך הוא יודע מראש שיהיה נביאים וכתובים. טוב. אתה רוצה להגיד לנו משהו? לא, בסדר. אז עד כאן להיום, נסתפק בזה היום.